את ההתפרצות שלו על מביא הכדורים לפני כמה דקות. בושה וחרפה. אין מיל, שתי מילים, בושה וחרפה. לא לעניין. לא לעניין. ותראו את הרגע הזה. מלאדן קרסטייץ' הולך לאותו ילד מביא כדורים, והתנצלות יותר כנה מזו לא יכולתם לבקש ולדמיין אפילו נשיק. ותראו את הרגע הזה. מלאדן קרסטייץ' הולך לאותו ילד מביא כדורים, והתנצלות יותר כנה מזו לא יכולתם לבקש ולדמיין אפילו נשיק.